Happy Daylight Warriors, Zohar Pinchas, verse 5. תח הזה, כל מן דזכה להתעתקף בשכינתה, יסתמר גרמוהי, מעינון מילין דאחידן לקבלה, כגון מן, עינון דלה משקרה בעת קדישה, כגון בת אל נחר, וכל מן דנתיר גרמה, כביכול כנסת ישראל אחידה בה. ונטרה לה, והיא אקדימת לה שלם. וכל שכן, אי זכה וקנה להי. Verse 6. ואמר רבי שמעון, התחזיין ישראל להשתצאה בהו שעתה. בר דאקדים פנחס להי עובדה, ושכיח רוגזה. הדא עוד הכתיב, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב וגומר. דבר אחר, פנחס בן אלעזר וגומר. אמר רבי שמעון, בן תרא זמנה, להשלמה עובדה כעתה. Verse 7. אמר רבי שמעון, היי ברנש דנטיל גלגולה דנשמתה, ולה זכה דיתתקן ב, כאילו משקר בקושטה דמלכה, ואנה קרא נעלה, היי קרא או מצא אבדה וכיחש בה. ונשבע על שקר, וכיחש בה, תב לה דלה עברה. Verse 8. תננן צדיק גמור, אינו נדחה, וצדיק שאינו גמור, נדחה. מן הוא צדיק גמור, ומן הוא צדיק שאינו גמור, וכימן דלה שלים במילוי, צדיק יקרה, אלא צדיק גמור, ידיע דה לנטיל גלגולין עקימין, ובאחסנתה בני בניין, ועתקין שורין, וחצב ברין, ונטע אילנין. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.